צלם כל הזמן. אני רוצה. יכול להיות שהיא רואה איזה משהו חדש. מה, אתה רואה הרבה כאלה פה? מה, זה מלא. וזאת כבר כמה ימים מפה. אם היא מחליפה מירוק לשחור. תראה איפה היא הולכת לאכול איפה שה... כן, כן, כן. פעם היינו באמת בנהריה. כל הזמן הרחתי איזה ריח מסריח. בסוף נתנו את האחת שלי. כן. היא ממשיכה על העץ. יפה מאוד כאן. יש לך פה עץ של פקן, נכון? זה אגוז. אגוז, אגוז. איך אגב, יכול להיות שהיא הלכה אחורה כי היא ראתה באמת את הזרור וזאת השיטת חיפה. וואי, משתלבת עם הצבע, קשה. כן, יפה מאוד, קל, תמשיך, אנחנו נכניס את זה ביוטיוב. יש ילד אחד שאוהב להכניס אחת את הדברים ביוטיוב ולשים מוזיקה. שם מוזיקה... אבל זה שם מוזיקה של התאור.